בין הצפה באיילון שסתמה את התנועה לתל אביב, לשלג שכיסה את כביש מספר 1, ניצלנו הפוגה בסערה של ינואר כדי להתכנס ולהתחמם לאור סרטי הגמר של הבוגרים שלנו. שמעתי על הסרטים, אני מצפה לראות, אני משוכנע שהם יהוו גם מקור השראה לבוגרים העתידיים שלנו, ונדמה לי שזה מסורת מאוד מאוד יפה ומכובדת שנמשיך איתה ככל שנוכל. אנשים כמו אמא פולניה, אכן אולי כמו אחות גדולה, גאים בהם, מאמינים בהם, אנשים מוכשרים ביותר, ואני מקווה שהם יצליחו כל אחד בדרכו. תוך כדי תהליך רואים איך בונים בעצם סיפור שהוא מרתק, שהוא דרמטי, שיש בו קונפליקטים, שיש בו גיבור וגיבורי משנה, ועל ציר הזמן קורה משהו ומגיעים לאנשהו בסופו של דבר. הם מגיעו לגמר ואני מקווה שזה גמר ליגת האלופות. ברוכים הבאים לטקס הקרנת סרטי בוגרים של מסלול קולנוע וטלוויזיה. אז אנשים מכובדים ויוצרים נהדרים, אני רוצה שנגיד את זה ביחד. 3, 2, 1. צפייה נענה. בערב שהיה כבר למסורת, הוצגו הפעם 9 סרטים בז'אנרים שונים ומגוונים. ברשימה של הפרויקטים שבהם אתם צופים הערב, אתם זוכים במבט נדיר על חייהם האינטימיים ומלאי האהבה של זוג מבוגרים בשנות ה-70 לחייהם, בסיפורה של נערה דתייה הנקראת בין העולם התורני ובין שוקתה לספורט. הולכים לראות סרט מסע על בחור ברזילאי בישראל בעקבות אמו הביולוגית. היי, what's the address? Yes. Where are you from? Brazil. Brazil? Oh, come on, why? To the band. בהמשך חולקו מלגות לחלק מן הסרטים, וססי קשת קיבל אות הוקרה. אין כמו להשתתף בסרטי סטודנטים. לעקוב אחרי הכישרונות הטריים שיש להם כל כך הרבה חלומות, כל כך הרבה רצון, כל כך הרבה לאט, כל כך הרבה כישרון, וכל כך מעט כסף ותנאים. זו חוויה מסעירה, אני מודה. בסיום הערב, לפני היציאה לגשם ולקור, חיכו ליוצרים הנרגשים עוד כמה הפתעות. בפרס הבמאית הטובה ביותר, זוכה אביה אמסטר, עד שהמוות לא יפריד. והפעם, בניגוד לפעמים קודמות, לא נותר אף אחד מהבוגרים ללא תעודת הצטיינות. צלם עם ראייה מדויקת מוענק לאביעד שרון. אפשר לאחל לך לעתיד? שנה הבאה או בעוד שנתיים באוסקר. עבודה, פסטיבלים, תחרויות, כל מה שצריך. פרסים. פרסים, כסף. כסף, כסף, כסף. סרט גדול יותר. פיצ'ר? שנצליח ונעבוד בתחום בעזרת השם. מקווה שזה לא יהיה האחרון. הצלחה ולהמשיך בתחום של קולנוע.